ולכתבה המרכזית. במסגרת פעילותם של הצבא והמשטרה, מובאים למעצר ולחקירה חשודים פלסטינים רבים. אחד ההיבטים שפחות נראים לעין הציבורית הוא נושא העינויים, אותם מקרים של הפעלת לחץ פיזי או פסיכולוגי על נחקרים במטרה לחלץ מהם מידע. בימים אלה עולה הצגה מוסקביה, על שם כינויו בערבית של מתקן המעצר במגרש הרוסים בירושלים. ההצגה מתרחשת הן ברחוב והן בחלל יהודי, מנסה להתמודד עם סוגיית העינויים באמצעים בלתי קונבנציונליים. את השחקנים מחליפים נגנים, ואת הטקסטים מחליפה המוזיקה. אישה שמנגנת בחליל נעצרת ברחוב, וחבורה של אנשים כלים אחרים רוצים שהיא תפסיק לנגן, ולמעשה זה סיפור של התלאות שלה מולם, דרך מעצר, עינויים. אני חוויתי הרבה אלימות משטרתית ולפעמים גם מתעללות, וביליתי כמה לילות במוסקביה. אני חושב שאת לשבת במקום ושישפילו אותך בצורה מאוד עמוקה וידברו אליך בצורה לא אנושית, וישבת לחשוב, זה קצה הקרחון, זה שום דבר. יש אנשים שנמצאים עכשיו קומה מתחתיי שמתפללים שהיו מתייחסים אליהם כמו שמתייחסים אליי עכשיו. והדיסוננס הזה שהם, אני יודע שבחוץ יש אנשים שיושבים בפאב ושוטים, ומתחתיי יש אנשים שעוברים משהו הרבה יותר גרוע, אני חושב שזה היה בשבילי איזושהי נקודה שקישרה אותי מאוד חזק לנושא של עינויים. למרות שהאיסור הוא איסור מוחלט, ולמרות שישראל חתמה על האמנה נגד עינויים, ובחתימה התחייבה שיהיה חוק נגד עינויים בישראל, בישראל אין חוק נגד עינויים. יש פסיקה של בגץ, שאנחנו קוראים לה בגץ העינויים, אבל משרד המשפטים קורא לה בגץ היתרים. זאת אומרת, מבחינתם, הבגץ מתיר להם לעשות דברים אסורים בעינינו. הנושא שלנו העמוק בהצגה הזאת זה המסכים שהחברה הישראלית שמה על מנת להסתיר דברים שקורים מאחוריהם, כמו שאורי דיבר על הקומה התחתונה. הקומות התחתונות היום במוסקביה למשל לא קיימות כשאתה יושב באוגנדה או כשאתה יושב בתקליט בירושלים, שזה בערך 50 מטר, 100 מטר, 300 מטר. סביר להניח שבזמן שאנחנו עכשיו מנהלים את השיחה הזאת, יש מישהו שעובר עינויים בעיר שאנחנו נמצאים בה. כאילו עדיין יש המון עינויים. מאז 2001 עד היום קרוב ל-800 תלונות הוגשו בנושא של עינויים בחדרי חקירות של שבק, ואפילו לא חקירה פלילית אחת נפתחה, מה שמחייב על פי החוק. רוב הקורבנות של העינויים הם גברים פלסטינים מהשטחים. אין כמעט עדויות של קורבנות פלסטינים ואו יהודים אזרחי ישראל. עינויים זה דבר אסור, כי זה גורם נזק תמידי לקורבן, וזה משחית לגמרי את החברה. אין החברה שמבצעת אותו, ואין החברה שסחובה אותו. בסופו של דבר הבנו שאנחנו כן מדברות עם החברה שלנו, אנחנו מדברות גם עם עצמנו, לראיה הקטע שבו אנחנו מדברות עם הקהל על אומנות ועל עינויים, ועל הדרך שבה אפשר לעשות, איך אומנות יכולה להגיב לעינויים בכלל, האם היא יכולה להגיב לעינויים. אנחנו מתייחסים לזה בתור איזושהי תענית כיפורים, כלומר אנחנו מנסות לעשות חשבון נפש גם פוליטי, תיאטרוני. תצילנו ותצילם. העובדה שהחוק הבינלאומי האוסר עינויים עדיין לא תורגם לחקיקה בישראל, היא זו שמאפשרת בין היתר את התרחשותם. כשזה יקרה, יהיה על המדינה להבטיח גם אכיפה יעילה. עד אז יוצרי הצגה מקווים להחזיר באמצעותה את הנושא לסדר היום הציבורי, כי עינויים זה לא הצגה.